יודע מה לעשות. יום אחד הוא פגש בחורה נחמדה שקוראים לה רינה דורני, זכיינית בחברה 1-2-3 פלסטר. היא סיפרה לו על הזדמנות עסקי בחברה זאת. וזה בדיוק מה שהוא חיפש, הוא היה מאושר. בחברה לימדו אותו איך לעבוד, הזדמנות עסקי, איך אפשר להרוויח. מתחת לסרטון תשאירו פרטים ואני אחזור אליי. להתראות.